שלום הלו. לכם. שלום. עכשיו אתם עומדים לראות את חבריי כאן בסרבר סופקסקראפט עושים קרב משעשע ביניהם בארנה. כמובן יאללה. יש מעט תזניק, לאג. שומר. אתם מוכנים? כן. שופט תזניק. 3, 4 וקרב. שנייה. אני מה רוצה אותה שנייה? מה לתחת שלי. שנייה? אנחנו מצלמים. אתה תחת חושב חלבי. אני מטומטם? הלב שלי ירד לתחתונים הרגע. ראיתי מחזה מלביב. ספיידרפיג, ולד זה בחורה, לא יפה. כן, הנה ולד, כן, קומרד, הוא אפילו אני יכול לטפס על קירות. והגיי הזה ששם רבה. בפינה זה עמית. אוקיי, אז הבה נתחיל. 3, 4 וקרב. נו, או יופי. סליחה, אני מעט חולה היום. אוי, ועכשיו קומרדק מרביץ לעמית הגיי 1, 2, 1, 2. יורים חצי גם אני כמובן מתחרז. כנראה שעמית הגיי מת. תיקחו את האש, שיעשה לנו גריף. Ну, кроме этого, איזה כיף. чего? אוקיי. מה אתם עושים? מה אתם מפחדים? מה אתם נקבות? אתם פוסיס? אתם חושבים שזה מצחיק כשאתם רודפים אחד אחרי השני? יופי הוא בחר ודיימונד הזה. רמאי ולך יש קטן. מקוש מגולד. יש לך פיק אני מגולד. שמתי את זה כי... גולדה מאיר יש לך עמית, ביד. תהרוג אותו, עמית. יאללה. תהרוג אותו, עמית, יאללה עמית הגיי. עמית עליו, הוא רמאי, הוא רמאי. בוא נראה לו בגב. אוי לא, איזה היה? מי הגיי כן, הוא שאסף? מעניין. יש פה רמאי וחצר. רגן, תראו מה אני עושה, שמתי מים מתחת ללבה כי אני גאון וזה... לא, די, כמה לאגים. יש לי מלא איזה רמאי, לאגים. למה עשיתם את אני הלבה? רמאי, כן, אני... לא שקודם לא היו לי לאגים, עכשיו יש לי עוד יותר. יואו, מי מת? קומרד דיק מת. ולד, מה תתה? כן. איך אני מזה שזה? אתה עושה הכל פול סטאק. ישיר. יאללה בוא נלך, אני אראה לכם. Тут מיד возле בסדר, дома. משעמם לי. ייי. לא, אל תעשו אותי מאחורה. Мне сказали наш монитор. Вот это так. הנה. Готов. מי עשה נייט? Для этого не надо просить, הנה. затянить. תראו, А תראו. чтоб זה сделать, העונה איפה שנלחמנו מבחוץ, чтобы менять כמובן. пар или что-то שיפוץ такое надо המדרגות של просить. דיוויד. Чтоб менять קרדיט телефон לי, אני שיפצתי. надо. עלבה מי שאני לא יודע מי עשה רגע. לא יודע קרדיט למי שעשה את זה, כל הכבוד. הפרדה מצוין, רעיון טוב. את מה? סליחה. הנה והנה העיר שלנו, העיר המהממת, העיר הכוסונים הזאת. מי עשה תה? מי המלך? אחריך. איפה אתה? הנה. אתה מתחתיי? איפה אתה? יש לי לאגים. התחיל לי לאגים, לא יודע למה. יש לי מאחוריך, מספיק. אתה פרוץ, לא, אתה לא. דיוויד הוא היחידי שפרוץ. בוא נגיד לו, אל תהיה פרוץ, כי פרוץ זה חרא. סיפורות זה... פרוץ זה חרא, זה לגייז. רק גייז פרוצים. איפה, הנה אתה די, מאחוריך. אני לא רואה אותך, יש לי לאגים. כל פעם שאני מסתובב זה כאילו אתה הולך. כן. הנה! למה ירדו לי כל הדברים? מהיד? אני מת? כל הדברים יצאו לי מהידיים, לא יודע למה. ראית? ראית? אין לי שום דבר בידיים, לא יודע למה. לא עשיתי כלום.
אני מאשים אותך, חן, אתה אשם. את חן הכי קל להאשים פה. הנה התחנת רכבת השקסית שבנינו היום, מקום לקנות כרטיסים. בערך סיימנו אותה. שם יורדים כדי שנוכל לנסוע ברכבת. זה שמועות, בשביל להגיע לווטו סיטי, אז להגיע לזכרון. רק לא שומעים אותך טוב, שומעים צפצופי, מה אתה מצפצף? טוב, אז כנראה זהו להיום. ונתראה בסרטונים הבאים של סופק קראפט. סליחה. ביי.